אני גדלתי בבית תימני, דתי, ששני הוריי, גם אמי וגם אבי, היו פייטנים בדרך שלהם. כל היום יום, כשאמי הייתה עובדת, מבשלת, מכבסת, ואז היו מחפשים בידיים, כן? אני הייתי איתה, שמעתי, וזה נספג. ואבי, שרק קם בתקופת הסליחות, ב-4 לפנות בוקר הייתי שומע אותו. חתונות שהיו נערכות פה בכפר, אבא היה שר שירי שבא זה, ואמא הייתה שרה שירים של אנשים. הן היו מפייטות בדרך שלהן, בנושאים שנגעו להן. אחד הנושאים היה למשל הגעגוע לירושלים. ופיוט. אהבה לילד. ופיוט. לימא שלי ישיר, פשוט שבעיניי הוא פיוט צרוף. ציפורי שמיים נשאוני אל על. ציפורי שמיים הובילוי הרחק, הרחק, הרחק אל הכוכבים. ואני כאן, על האדמה הקשה, הכואבת הזאת. ודמעותיי שותפות את לחיי. אך ציפורי שמיים הרימוני הרחק, הרחק אל האינסוף. פיוט. פיוט של הנפש, של הגעגוע. שיר יפהפה, וגם הטקסט הוא שלה, וגם הלחן הוא שלה, מבלי שהיא ידעה קרוא כתוב. רוצה שאני אשאיר לך אותה? פטיור ויפי סמאר So
המפגש הראשוני, השורשי, עם הפילוט, התרחש למעשה בבית סבא וסבתא, בתור ילדה, ולא ידעתי כמובן שזה מה שאני שומעת. וגם בכל מיני התכנסויות משפחתיות שהגיעו כל מיני קרובים רחוקים, מבוגרים כמובן שעדיין נשאו את המטען התרבותי, היהודי פרסי הזה. ולימים הבנתי שבעצם זה מה שהוא שר, זה פיוטים, שהם ייחודיים מאוד ליהדות איראן, שלא תמיד זה דווקא טקסטים שאנחנו מכירים אותם. יש צור משלו ודרור ריקה שגם קיבלו לחנים איראנים, אבל הרוב זה בעצם טקסטים שמשלבים עברית ופרסית. כשעלינו לארץ, אז השנים הראשונות הייתה מוזיקה פרסית בבית, ואחרי כמה זמן, זהו. הקסטות האלה נכנסו לאיזה תיבה, לאיזה קופסה, בצד, והתחיל להיכנס הרדיו, כל מה ששמעו ברדיו, ואני מתארת לעצמי שזה גם נבע ממשבר. זאת אומרת, אתה לא יכול להזדהות עם משהו שכבר אין לך קשר איתו, משהו שמזכיר לך מי היית, והוא בכלל לא מתכתב עם מה שמצפים ממך עכשיו. זאת אומרת, הסיפור הידוע של מהגרים בכלל ויהודים מכל הגלויות בארץ בפרט. אז לא, אז המוזיקה הזאת לא הושמעה בבית. אני הקפדתי לשמוע אותה מעת לעת. ביני לבין עצמי, זאת אומרת, בקטע מאוד אינטימי, רגע מאוד אינטימי, שאף אחד לא בבית, וידעתי לחפש את הזמרות האלה ששמעתי בילדות ושגרמו לי לבכות, וידיעה ברורה שיש איזשהו קטע, מקטע בתוך המוזיקה, שאם אני אגיע אליו, אני אגיע לקתרזיס הזה, ואת הקתרזיס הזה הייתי מחפשת. זאת אומרת, אני, זה מפתיע אותי אפילו. איך פתאום? מה פתאום? למה שזה יקרה? זאת אומרת, ילדה שהגיעה לפה ואמורה להיות סופר ישראלית, דווקא מחפשת את השורש הזה. אני לא יכולתי להסביר את זה לעצמי אז, גם לא חיפשתי הסברים. אבל ביני לבין עצמי זה היה נראה לי קצת מוזר, שאני יודעת שנורא בא לי ללכת לתיבה הזאת ולהוציא את הזמרות האלה ששמעתי בילדות, לחזור למתיקות הזאת של השפה המוזיקלית הזאת, שזו הגרסא דינקותא שלי. הם חושבים על זה. דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שכל עשר ועשר יש לו שירה מיוחדת משלו, ומשירת הסבים נעשה ניגון של רואה. קודם כל גדלתי בבית לגמרי לא יהודי, זאת אומרת לא יהודי, אבל בית חילוני למהדרין, כזה נוסעים לים ביום כיפור. בבית כזה. סיפור מאוד מפורסם, שהגננת שאלה פעם, ילדים מה אנחנו אוכלים בפסח, ואני הצבעתי חזק חזק, גיבלתי את רשות הדיבור, ואמרתי, פיתות מהפריזר. כי כל השנה אוכלים פיתות טריות, ורק בפסח אוכלים פיתות מהפריזר, והגננת אמרה לי שזה לא נכון, ואני מאוד נעלבתי, ואז אבא שלי בא לגן, ואמר לה, זה מה שאוכלים, וזה לא בפסח, זה כן תשובה נכונה.
אז זה הבית, זה נגיד אבא שלי בעיקר, הוא מאוד, כמובן שזאת הדרך, זה המסלול המהיר להחזיר את הילדים שלך בתשובה. כן, זה ברור. שאם אתה עד כדי כך קיצוני, אז יום אחד הילדה תקום ותמצא את עצמה בשיעור בבני ברק, זה רק עניין של זמן. אבל אז ממש זה ככה. אבל אבא שלי הוא היה זוכה פרס חידון התנ"ך לנוער. זאת אומרת, עם כל החילוניות, הוא בפירוש איש שמכיר, מכיר את הטקסט היהודי טוב מאוד. כל אחד מההורים שלי, כי גדלתי בשני בתים, אז היה איש ספר ובנם שמתעסק עם טקסט ושפה, זה ממש היה, זה היה כל כך בבית, שאי אפשר, גם אם היית רוצה, לא להגיע לזה, לא ממש היית יכול, כי לאן שלא פנית היית מועד על איזה ספרייה אצלנו בבית. אז זה היה מאוד חלק מעולמי פשוט. בלי שום מודעות, בלי בכלל לבחור בזה, כל מי שיש לו אבל עברית נמשך ל... ואני חושבת שזה התחיל די משם. ובעצם הטקסטים הראשונים ששלפתי והוצאתי אותם מהקשרם ועשיתי מהם שירים, הם טקסטים הכי הכי מוכרים מכל מיני, מכל מיני נסיבות בחיים. זאת אומרת, לא לקחתי איזה טקסטים איזוטריים שאתה צריך להיות מלומד גדול בשביל להכיר אותם, אלא לקחתי... כן, דמי אתה מתוך ההלוויה של אימא שלי, תכלס, והוצאתי אותו לאיזה הקשר שלא שייך לשום דבר. באמת לא היה לי ידע עמוק, אבל הצליל, המילים האלה פשוט משכו אותי. הניגון הזה פשוט משך אותי. דמי אתה, מי אתה, מי אתה, מי אתה, במאין באת. טקסטים מאוד, מאוד נדושים, טקסטים שכל יהודי מכיר, לא, זה לא הלכתי רחוק לחפש אותם. היה שם גלות בבל או איזה מושג, זאת אומרת, ואני, המילים האלה פשוט שיחקו לי בתוך הראש, הן הפעילו אותי באיזשהו אופן. בחר רבי שמעון וגעה, פתח ואמר, אורייתא, אורייתא, נהירו דכל עלמין, כמה ימין ונחלין ומקורין ומבועין, נתפשטים מנך לכל סיטרין, מנך כולה, עלך קיימה, אלאים ותתאין, אורייתא, אורייתא, מה אמה לגבך, איילת אהבים אנט, ויעלת חנגה בעלה ותתא, עלה ותתא, עלה ותתא, אורייתא, אורייתא, עלה ותתא, עלה ותתא, עלה ותתא, אורייתא, אורייתא. אני גדלתי עם העברית, יש לי אבא רב, הוא אהב את האותיות, הוא אהב את השפה, הוא הנחיל לי את זה, אני אוהבת אותם, אני אוהבת את האלף בית, כל אות אני אוהבת, כל אות היא אחרת לגמרי, וכל תנועה אני אוהבת, ואני שמחה שאני יכולה לדבר, להגיד אותם, למולל אותם. אבא שלי, כשהוא היה מגייץ לפני שבת, הוא היה שומע את אום קולטום. והיו כל מיני פיוטים בבית הכנסת, כן? נכון? כשהייתי הולכת לבית הכנסת, הייתי שומעת, עננו אלוהי המרכבה, עננו, ענ... כן, זה, אני מושפעת מהדברים האלה גם. גם כשהיה לי את העננו הזה, אני תמיד הייתי ילדה שמקשיבה לזה מעזרת נשים. הם היו שרים, ואני הייתי, אנחנו היינו עדות לזה או שרות בשקט, אבל אף פעם לא היה לי לאישה את הסולו הזה לעשות עננו.
ותמיד היו שם גברים או ילדים, בנים, שהם היו כאילו שרים את זה. יש משהו מאוד חזק בזה של אישה, כאילו אסור לשיר. אתה גודל במין מקום כזה, את גודלת במין מקום כזה שאת יוצרת דיאלוג מדהים עם השפתיים ועם הדף. זה ממש כמו, וחנה היא מדברת על ליבה, רק שפתיה נאות וקולה לא ישמע. כל הכוונה היא בשפתיים. זה אחרת מאשר גבר, שהוא בקלות יכול להוציא קול. אני חושבת שאני הרבה פחות רואה גברים מתפללים ככה, רק עם השפתיים. כי הם יכולים להתפלל אחרת. אבל נשים, כשאת הולכת לכותל ואת נמצאת צויה, ממש מרגישה שיש להם חשמל בשפתיים. זה חשמל. את כל הכוונה מגיעה לשפתיים. והן לא יכולות להוציא קול. זה נורא אינטימי, זה קורה בין הדף והשפתיים. יש בזה משהו מאוד חושני, אני ממש זוכרת את התחושה הזאת שאני כאילו פותחת את את הדף, והוא נורא יפה, ואני רואה את האותיות, ואני פשוט מזיזה את השפתיים מול האותיות האלה, ואני נותנת להם להיווצר במרחב הזה שבין השפתיים שלי והדף. כשהכל יוצא, הוא לא יוצא כי אתה רוצה לשיר, הוא יוצא כי כל כך אסור לו לצאת. או כאילו בכל סביבה, שכשהוא יוצא, הוא יוצא פראי. ההבדל הזה שבין... לבין... זה לא קול של מישהי ששר. זה קול של משהו של קול שבוקע, ובמקום להגיע אל הדף, הוא רוצה להגיע לשמיים. תוך שערי ציון השערם נעלם. אהבה אדירה לשירה תימנית. אני פשוט מטורפת על זה. אני לא יכולה לשיר מילה. אבל זאת אומרת, זה משהו שאני מכירה מהחיים. הייתי נשואה עם תימני, אז החופה שלי הייתה בתימנית שעות. שעות על גבי שעות של מלל לא מובן. אבל הניגון הזה, זה נוגע לי באיזה מקום בלב שאני לא יכולה להסביר. אז זה בעצם היה הקשר הראשון שלי באופן אבסורדי עם פיוט, שלא שייך לי מבחינה גנטית בשום צורה. אני לא מכירה אף ניגון חסידי, שום יובובוי, שום דבר, דווקא זה. וכשבאתי באמת, כשכבר שידלו אותי לשיר פיוטים, אז אמרתי, טוב, זה מה שאני מכירה. אז ציוותו אותי לשלומית לוי, שהיא פייטנית תימניה, ושרתי איתה. זה אני כל הזמן אומרת שאם נוסעים לקבר של רבי שלום שבזי, יש שם סדק גדול מכל הפעמים שאני שרתי בפיוטים בתימנית, והרבי התהפך בקברו. Hey, bye.
אתה בא מעצמך, ועצמך זה גם מה שלמדת, אין מה לעשות. וגברים באו עם יותר ידע, בגלל המפגש שלהם, עם התורה, עם הקבלה, עם המדרשים, עם הגמרא. אישה באה מהעולם שלה, שהוא היומיום, יש לו את הכוח שלו, אבל הוא מפויט אחרת, בפירוש אחרת. זה שהן היו מודרות ממרחב של פולחן גברי סלש תפילות סלש פיוטים, זה לא אומר שהן לא שרו בינן לבין עצמן, זה לא אומר שהן לא המציאו שירים שקשורים במקווה, בלידה, באהבה, בנישואים. זה היה קיים, בדיוק כמו בתרבות הלדינו, ובדיוק כמו אצל אנשים בתימן, שיש להם אגף משלהם. בדרך כלל האגף הנשי הוא יותר אגף שמדבר על חולין, מה שנקרא. יש המון פיוטים שהם לא בהכרח בכותרת הזאת, וזה עדיין פיוט בעיניי. זאת אומרת, אם שרים על דברים שקשורים בחיים, ובתוך זה מכניסים את הכמיהה ואת הגעגועים ואת התקווה, כמו שיש בטקסטים מול אלוהים, זה פיוט, אז זה פיוט נשי. מה זה פיוט נשי? יכול להיות שזה הפיוט הנשי, והוא לא נופל. זאת אומרת, אי אפשר כל הזמן לבוא ולהגיד, מה שקשור בפולחן דתי זה ערך עליון, כל היתר זה חול. מי אמר? פעולות החול הן פעולות הקודש. כשבית מתפקד או מכינים סעודה עבור ברית מילה או חתונה, או שזה בדרך כלל נופל על אנשים, אז מה יותר קדוש מזה? רק בגלל שזה טקסט חוליל, מי אמר? זה הכי קדוש שיש. נשים תמיד נוגעות בקודש, במובן הזה שהן נוגעות בתמצית של החיים. הן שם, זאת אומרת, הן... הן אחריות לפולחן האמיתי של החיים. הגברים פה בצד. זאת אומרת, זה שאנחנו תמיד נוטים להסתכל על זה שאוקיי, יש את הדתי ואנשים מודרות, אבל... יכול להיות שהגברים מודרים מעולם האמיתי שהאנשים בעצם חיו אותו ונשמו אותו ונבטו בו, וזה היה עולם שלהן, שהם שלטו בו ביד רמה. אם יש משהו מאוד מאוד משמעותי שקורה עכשיו, זה שנשים יהודיות שרות גם את הטקסטים האלה וגם מה שאני קוראת לו פיוטי המחר, שהם שירי הרוק של היום, ויוצרות בתוך החלל הזה, וזה בלי ספק, או בכלל, אני חושבת שאם יש חידוש גדול בדור הזה, מבחינה יהודית, זה העניין של אנשים, והכניסה של אנשים למרחב הזה, ובמקומות כמו, את יודעת, השירה וכל האתרי אינטרנט האלה שמרכזים יצירה נשית יהודית, שם לדעתי הפריחה הגדולה והפריצה הגדולה של הדור הזה, של נשים בכלל לומדות ויוצרות בתוך החלל הזה, וזה קורה עכשיו. זאת אומרת, מבחינתי, 100 שנים מהיום ידברו על העידן הזה בתור העידן שבו האישה היהודיה התחילה לשיר ולהשמיע את הקול שלה, וזה מתחדש היום בעוצמה שקשה מאוד לדכא. אני כל הזמן פוגשת שירה של יהודית נשית שהיא עוצמתית ומרהיבה פשוט. שם הכל קורה. כאילו הגברים הם היותר, כן, הם יותר מפורסמים, אבל בעיניי זה ברור שזה עוד שנייה בחוץ. זאת אומרת, אי אפשר יהיה לאסור את זה לאורך זמן. זה כל כך טוב. אדון המושיעה, בלתך לא שיעה, גיבור ורב לא שיעה, דלתי בלי עוד שיעה, האל המושיעה, ומציל ומושיעה, זועקך את השיעה, חוכך השיעה, תלעך את השביעה, אנשים אומרים לי שזה לא טוב שאני שרה בפני גברים, שזה בעייתי, שזה לא
טוב גם לי. אני לא קל לי עם זה לגמרי. זאת אומרת, כמה שזה טבעי לי, אני עדיין לפעמים מרגישה ש... יש לי עדיין את הקול הזה שאומר. שזה לא צנוע, שזה לא... שזה גס, שאני לוקחת את הדברים האלה ו... עושה איתם. משהו... כבר קרה לי שהרבה אנשים באו אליי אחרי הופעות ואמרו לי שאני עושה משהו לא נכון עם הטקסטים האלה. יש אנשים שמגיבים לזה ככה, שקשה להם. קשה להם לשמוע את שיר השירים שהוא קודש קודשים ככה. אבל יש גם את האנשים שזה מאוד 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 מראה להם צד אחר. היושבת בגנים שלי אישה מאוד עדינה וביישנית וצנועה והשמעת קול בארצות אסלאם, אנחנו יודעים את ההמשך שלה. ראיתי לא מזמן סרט שעשו אותו בסעודיה, וזה אומנם היה מבויה והראו קבוצה של בנות קטנות משחקות בחצר וצוחקות, ואחת שרה בזמן שהיא משחקת בקלאס, ופתאום באה מדריכה ואומרת, בנות, לא לימדתי אתכן שילדה או אישה ששומעים את הקול שלה, זה כאילו שרואים את אותה בלי בגדים, אם להתבטא בעדינות. ואני זוכרת שזה עיקה בי בתדהמה, חשבתי שזו המצאה שלנו, את יודעת. המסתבר שלא. עכשיו, כשאישה גדלה עם המשפט הזה, לנגד עיניה, שזה הדבר הכי, הכי מושא לקשרות שיש. אישה שהיא פשוט שותקת ועושה מה שאומרים לה, אז מה פתאום שהיא תשיר? זה יותר מדי. זאת אומרת, לדבר כבר היא לא מיזה שלא לדבר על לדבר בכל רם. אז לשיר זה דרגה הרבה יותר... שביעניה בארץ נוכריה לקוחה לאמה לאמה מצריה מיום עזבתה לחי צופיה שב שבותה רב הליליה ועום עשיריה תהיה שלישי וחיש קל מהרה ובשרה ואליה ועום עשיריה תהיה שלישיה וחיש קל מהרה ובשרה ואליה רוני בציון הנה משיכנו למה לנצח תשכחנו צריך להבין שזה עברית היא מאוד פאנקית. זאת
זאת אומרת, הצורה שהשפה מתנהגת והשירה העברית היא, היא... זאת שפה שהיא מאוד מאוד ישירה, היא מאוד חדה, היא מאוד... זאת שפה של סטיקרים. כבר מהמקורות הכי רחוקים, זאת אומרת, מהתנך עצמו, מהמקור הכי ראשון, זה כל פסוק הוא בעצם איזה סלוגן כזה, הוא בעצם... זאת שפה מלאה ביט, היא מלאה קצב, היא מלאה... זאת אומרת, כל דבר שנאמר בעברית הוא ראפר אמר אותו. זאת אומרת, אלוהי היהודים הוא בעצם, הוא ראפר אדיר. טקטה, הוא יורה משפטים כאלה, סטקטה. כל הזמן זה נורא... אז זאת השפה הכי לא משעממת, ואלה המקורות הכי לא משעממים. יש גסויות, יש כל מיני... זאת אומרת, זה מדבר על כל דבר בחיים. אין כמעט טקסט יהודי שהוא כזה, יש מרדימים כאלה, אבל קשה למצוא. רוב הטקסטים הם מאוד מאוד חזקים, הם מאוד, הכל נורא קרבי כזה. איך נשמעת עברית? זה תמיד אני שואל את הסטודנטים, איך נשמעת עברית למי שלא מבין אותה? איך היא נשמעת? היא נשמעת ככה, פח, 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 טה-טה-טה-טה-טה. שפה של יצורים, שפה מאוד מהירה וחזקה, שפה מאוד מקומפרסת, כן? כל מילה מכילה המון. שפה קטנה וממזרה. כל דבר הוא מאוד... מלא, כן? קוצו של יוד, אנחנו יושבים בכל כל פסוק הוא דחוס עד אין סוף. אפשר לשבת על כל מילה ולפרק אותה ל... כן? זה עולם שלם שנדחס בתוך מילה אחת, זה השפה מתפקעת. כאילו, ואם לא מבינים את הדינמיקה הזאת, לא מבינים את ה... אז איך אפשר? אז לא מבינים את הכלי. אי אפשר לנגן על שפה שלא מבינים את ה... זה כלי, זאת אומרת, אתה יכול להיות חצוצרה, אתה יכול להיות פסנתר, אתה יכול להיות גיטרה, כל כלי דורש איזו טכניקה והבנה של איך הוא מנגן. אותו דבר גם כל שפה מנגנת אחרת. מה זה הילד חן? זה ביונסי יכלה לשיר את זה, זה שיר מאוד סקסי, מאוד, כן, מאוד טיזרי, מאוד מלא עסיס. זה שיר שאין בו שום דבר ארכאי, מיושן, כבד, ולא שמישהו לא יכול להתחבר אליו. בשביל להבין באמת מילה, אני לא חושבת עליה מהראש, אני פשוט אומרת אותה. ואז אני מבינה אותה, אני אומרת לעצמי אותה מיליון פעם, ואז אני מרגישה אותה. אז בואי ננסה. פיוט, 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 אני מרגישה את הפה. גם כשאני אומרת את המילה פה, אני מרגישה את הפה. פה. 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 ועכשיו אני לוקחת את הפה הזה, ואני הופכת אותו להיות אי. פי. פי. אני כבר צמצמתי אותו והפכתי אותו לאיזשהו סוג של משהו שהוא לא פה, אלא הוא פי. הוא יותר מעודן. פי, ואז אני לוקחת את היוד, ומהאי אני הופכת מגיעה אל האו, שהאי הולכת מפה לפה, אי, והאו הולך לכיוון הזה, או, והמעבר בין האי והאו יוצר חשמל, כך עושים אוברטונים הרי, כי מה קורה? אני הולכת מפה, אי, זה שתי תנועות הפוכות, איו, בסדר? אז קודם כל, מבחינה תנועתית, זה שיר, זה איו, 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 בסדר? ואז אני לוקחת את הפי, את היוד ואת הטט. פי. מהפה אני מוציאה את היוד, שהיא קטנה מאוד, גם כשאני אומרת יוד, אני משתמשת, התנועה של היוד זה הוא. יוד. יוד. בסדר? אז אני לוקחת את היוד מזוקקת, מצומצמת, זאת עוד קטנטונת. פי יו. הפי יו, אני לוקחת את הפה, עושה ממנו אי ומביאה את היוד. ואז אני לוקחת את הטט ומעלה אותה למעלה.
או מגשימה אותה באיזשהו אופן, כי הטט נשמעת לגמרי אחרת, זה לא י, זה ט. ט. היא נוכחת והיא נותנת סוג של נקישה שמעלה את הדברים למעלה. הקטנים האלה שהם נורא נורא קטנים ורובם כביכול לא מפותחים מבחינה מוזיקלית, כי שוב דיברנו על 3-4 צלילים ולא שימוש בסולם של בסולם רחב, סולם אמיתי. וזה כן מדבר לאנשים. למה? כי יש פה איזשהו גרעין אמיתי של אולי משהו מבית מקדש, אולי יש פה איזה משהו, עובדה שזה שרד. זה שרד, יש איזה סיבה. אז אם יש איזה סיבה, אז בוא נשמור את זה. אז אם זה לא מצליח להישמר בפורמט הישן, אז זה בפורמט החדש. אם המסורת הזאת הייתה מתקיימת עם אנשים שהיו ממשיכים אותה, היא הייתה אמורה להמשיך, נכון? היו מתווספים לחנים חדשים, מן הסתם. אבל אנשים לא מעוניינים. זה לא קורה. אוקיי, אז אני זאת שמרימה את הכפפה. אופה, אני אישה, יש פה קטע מוזר. זה גם נורא יומרני להגיד עכשיו, אני הקטנה תבוא ותציל את המורשת הזאת ותמשיך אותה. אז כן, תשובה הייתה כן. ואני חושבת שזה גם בחר ביותר מה שאני חשבתי לעשות. זה לא היה תכנון שלי במקור. אבל מתוך זה באמת נולדה השליחות, ומתוך זה נולדו גם הלחנים, מתוך מטרה שהדבר הזה יהיה עסק חי. שזה ימשיך להתגלגל בעולם, שאנשים לא יוותרו על המסורת הזאת. תומד מגטה תורה דורת שכם דורה חורשית מיועיה בלבומש שכם דורה תומד מגטה תורה דורת שכם דורה חורשית מיועיה בלבומש שכם דורה שכם דורה לה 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 זה דורות של דורות שרים בתוכי, זה לא אני, אני כלי. אני בפירוש כלי. שדרכו יוצא. ואז אתה מגלה כאילו ברוח, מאיפה באת?
כל אומן מנקה את הכלי שלו. גיטריסט מוציא, מנקה את הגיטרה, חלילן מוציא, מנקה את החליל, אומן מנקה את הפנימיות שלו. הוא צריך להיות כלי ריק. זה המשמעות שלו, וזה לא פשוט. צריך לעשות, זאת אומרת, כל העבודה שעושים, כל זה, והכלי מתלכלך נונסטופ. הוא מלוכלך רוב הזמן. לפעמים אתה לרגע מצליח לנקות אותו, ואז באמת קורה משהו, או שאתה מקבל משהו, או שאתה מצליח לתת משהו בצורה נקייה. אבל זה מאבק אינסופי. כל הזמן על הבמה אתה צריך לתת לעצמך את הסתירת לחי הפנימית הקטנה הזאת ולהגיד, לא חשוב עכשיו איך אני נראית, לא חשוב עכשיו איך אני נשמעת, עכשיו באתי לתת משהו מעצמי, וכשאתה מתבטל במקום הזה, אתה הופך לקול, אז השירה שלך בוקעת. היה זה רגע מאוד מכונן, אני תמיד מספרת אותו, שבעצם האלבום מאוד מאוד הצליח, ואני אף פעם לא הייתי זמרת לפני זה, זאת אומרת, ההצלחה הזאת באה לי באיזשהו בום מאוד גדול, ובטח לא הופעתי ממש אף פעם קודם לכן. עשיתי הופעה ראשונה שהייתה נחמדה, הופעה שנייה שהייתה קטסטרופה, ולפני הופעה שלישית קיבלתי התקף חרדה נוראי, ונשכבתי על הספה מאחורי הקלעים, והחלטתי לפרוש. הבנתי שכל העסק הוא לא בשבילי, היה לי כבר מנהלים ויחצניות וכל ה... פשוט הודעתי להם באותו רגע שאני לא ממשיכה ותודה רבה, ושיבקשו מהקהל לחזור הביתה ויחזירו את הכסף של הכרטיסים. אני לא הופיעה, אני לבמה לא עולה יותר, ואז לא ידעו מה לעשות, והיה נורא בלגן, כולם כבר ישבו באולם וחיכו לי. ואז היה בחור מקסים בשם יזהר שבי, שאז עשה פה אלבום, והוא היה ככה רב האולפן. ואז היא אמר, נתקשר אליו, וליזהר, הוא יעזור לנו. הוא ידבר עם אלמה והוא ירגיע אותה, הוא יעזור לנו להעלות אותה לבמה. וקיפלתי אותו ככה בטלפון, היא שוכבת על הספה. הוא אמר לי, תקשיבי, את באגוטריפ עכשיו. כל מה שמעניין אותך זה איך אני נראית, ואיך אני נשמעת, ואם יאהבו אותי או לא יאהבו אותי. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, את רק השליח. נתנו לך משהו להעביר, הוא אמר לי, יהיה חושך בעולם, יושבים שם 300 אנשים, אחד מהם בא לשמוע ממך איזה מילה אחת היום, את לא יודעת מי זה, את אף פעם לא תדעי מי זה, את תתני יפה את מה שנתנו לך, הבנת? תפסיקי את מעצבך עניין, קומי עכשיו וזה, והוא נתן לי לקרוא פרקי תהילים, אז היה לי, היום אני לא זזה בלי ספר תהילים, אבל היה לי ספר תהילים הקטן הזה של האוטו עם גריז, ששמים נגד עין הרע. עמדתי, כן, כל הקהל שם עולם, ואני בחוץ עם פנס, קראתי את הפרקי תהילים הארוכים להפליא שהוא נתן לי, וככה עליתי לבמה, והוא סגר לי פינה במובן הזה. קיבלת משהו בשביל להעביר, זה לא בידיך בכלל להחליט אם אתה עושה את זה, או אתה לא עושה את זה, או למה אתה עושה את זה, זה לא נועד לפאר ולרומם את שמך בעולם. אומרים ש... ביתו של רבי שלום שבזי, היו לו ארבעה ילדים, שני בנים ושתי בנות. והבת הצעירה שלו נקראה שמה, למי קראו שמה. יש להניח על שמה. אומרים שהבת הקטנה, בערוב ימיו, הוא כבר לא ראה טוב. והוא נתן לה להעתיק את השירים שלו. זאת אומרת שהוא לימד אותה קרוא כתוב. ויש כאלה שאפילו אומרים שיש חלקים בתוך הפיוטים שהם שלה. זה נפלא בעיניי. אני כבר לא יכולה ללכת אחורה. אולי אני אוכל, אבל כרגע לא. כרגע זה, כאילו זה, הקול שלי חזק ממני. אני מרגישה. לך איך רע ואיך אופרון
חסרו Sure.